The mind speaks, but the soul sings. And that is why when you listen to Yishai Ribbo, you hear the soul sing. מה אתה רוצה שנבין מזה? איך מתרחקים ומתקרבים בכאב הזה? רוצה לחיות אותך ולא להיות לבד. ומה אתה רוצה שנלמד מזה? ואיך נדע להתאחד בפירוד הזה? עד שניתן לך כתר מלוכה, כתר מלוכה. בחדר העבודה שלי, בביתי, יש ארון ספרים, ובמדף הכי קרוב לשולחן הכתיבה שלי, תמיד בהישג יד, יש עותק משומש במיוחד של לכבוד השוני, הספר של הרב זקס. כמה שנים אחרי פרסום הספר המופלא הזה, פגשתי בפעם הראשונה את הרב זקס, והייתה לנו שיחה ארוכה, ואמרתי לו, רבי, למרות שאני חילוני ישראלי, יש לי בקשה. אני רוצה שתהיה הרב שלי. והרב זקס חייך ואמר לי, יאיר, האנשים היחידים שמאמינים שהישראלים החילונים הם באמת חילונים, הם ישראלים חילונים. הוא צחק, אבל הוא צדק. מפני שגם לחילונים בישראל אין הסבר לסיבה לכך שהם חיים בישראל, אם ההסבר לא כולל את התנ"ך והיהדות והנציגות המתמדת של ההיסטוריה בתוך ההווה שלנו. הוויכוח הוא רק על השאלה באיזו יהדות מדובר ומה הם ערכיה, ומה היא מחייבת אותנו לעשות. הוא היה כל כך עדין וצנוע, וזה מה שאפשר ללמוד ממנו. ענווה וצניעות. בכתביו של הרב זקס גיליתי אוצר של מחשבה והגות, המזמין לשיחה מעמיקה, תוך שילוב בין העולם העכשווי לעולם ההלכה. הרב זקס מעניק בספריו כלים רחבי יריעה ותובנות מקוריות לעיון בטקסט התנ"כי. הוא יוצר גשר של כבוד, בין עולמות שונים, ומאפשר לכל החפץ בכך לפסוע עליו. Rabbi Sacks loved the state of Israel. He was such a Zionist, and he would always have the courage to stand up for Israel, even when it was a bit less popular. And I remember Rabbi Sacks talking in front of so many people and talking about the beauty of the Jewish state, and he was always there for us. Rabbi Jonathan Sacks has been one of the greatest influences on my thinking and of who I am as a human being and as a diplomat. I will never forget the first time I saw his speech, I think it was in the United States, where he said the sentence that deeply influenced my sense of purpose as a diplomat. A Middle East that has no room for a Jewish state is a Middle East that has no room for humanity. And that struck a chord. Being an Arab who represents the Jewish state, it reminded me that by defending Israel, I'm defending all our people's right to live in peace and in safety and in dignity in the Middle East. אני לא זוכר עוד מקרה שרב מחוץ, מחול, הופך לרב כל כך פופולרי, כל כך ידוע, כל כך מצוטט, כמו רב זקס. ואני חושב ש... סוד של הצלחה של כתבים שלו, בזה שהוא מבין עמוק מאוד ייחודיות של עם שלנו בעולם, תפקיד ייחודי של עם שלנו, ויחד עם זה אוניברסליות של יהדות. אתה רוצה שנבין מזה, איך מתרחקים ומתקרבים בכאב הזה, רוצה לחיות אותך ולא להיות לבד. We can face any future without fear, so long as we know we will not face it alone. איזו זכות, איזו זכות נפלה בחלקי לדבר על גדול הרבנים. יש המון רבנים, אבל לדבר על הרב זקס, אני רואה בזה כבוד גדול. מיום שנחשפתי אליו, אני מביאה אותו לכל מקום, שיכירו אותו חיילי צה"ל, שיכירו אותו בני הנוער בארץ, מביאה אותו
לישיבות במשרד החינוך, וכל פעם מצטטת. ואני רוצה לומר לכם, יש כאן ספר מדהים, שנקרא רעיונות משנה חיים. בסוף כל פרק יש רעיון, אם ניקח כל אחד מאיתנו, רעיון אחד, אנחנו נשנה עולם. הוא דייק את הדילמות, והוא נתן לנו כלים טובים מאוד. אז אנחנו, אני לה, בארגז הכלים על הגב שלי בתרמיל, יש את שני הספרים האלה, גם כשאני מגיע לעבודת היומיום שלי בקמפוסים הרב תרבותיים פה בישראל, וגם כשאני נוסע אחת לכמה חודשים למדינות עולם שלישי. וזקס נותן לנו בעצם את המורכבות, שרק היא יכולה לעזור לנו באמת לפתור את הבעיות, אם זה בין הישראלים פלסטינים לפלסטינים, אם זה בין דתיים לחילונים, ואם זה בין בעלי עמדות שונות. ומה אתה רוצה שנלמד מזה, ואיך נדע להתאחד בפירוד הזה, עד שניתן לך כתר מלוכה. And I see the trace of God in the face of a stranger. And when that happens, that awful source of human violence between us and them suddenly dissolves when I discover that the person not like us is actually a person like us. אני למדתי מן רב יונתן זקס שניתן להיות יהודי ירא שמיים בעת הזאת, יהודי מאמין, אורתודוקסי, ובכל זאת להיות מאזין נפלא ובר שיח נפלא של אנשים שאינם אורתודוקסים, של אנשים שאינם מאמינים, וגם של אנשים שאינם יהודים. אהבתו של הרב זקס לבאי עולם באשר הם, היא בשבילי אחת המתנות הגדולות שקיבלתי מן ההיכרות איתו. שנבין מזה איך מתרחקים ומתקרבים בכאב הזה רוצה לחיות אותך ולא להיות לבד. Even before the Israelites left Egypt, he had already commanded them to teach the story to their children every year until the end of time. Not just tell it, but relive it, eating the unleavened bread of affliction and the bitter herbs of slavery so that they would never forget what the loss of freedom tastes like. Memory is the guardian of liberty. להביא את הכל הזה לתוך השיח העולמי. זה לא רק לגרום לכבד היהדות, אלא זה חלק מהשליחות שלנו כממלכת כהני וגוי קדוש, לבוא ולספר את הסיפור הזה. זאת המשימה שלנו. אני חושב שהוא המורה של כולנו ואיך לעשות את זה. הוא השאיר הרבה מאוד חומר ומורשת שאפשר להשתמש בה כדי לעשות את זה נכון. הוא השאיר גם מתודה ותפיסת עולם שאני חושב שאפשר לקחת אותה ולהמשיך אותה, בעיניי זאת המורשת של הרב סאקס. When I think of Rabbi Sacks, the word that comes to mind is light. Light. He projected light. He was a proud Jew, but he made every Jew proud. Proud to be Jewish. תיקון עולם. רואה. מקשיב. אומן המילה. רב. כי בעיניי הרב זקס הוא בדיוק הרב שאני הייתי חולם שהוא יהיה. I would say nobility. I think he was such an extraordinary person and so far above, you know, normal human beings, and that he could be that high but yet be so human and be so warm and accessible. I sort of in a way see him as a father as well as a brother. הוא היה ראש גשר שידע להשכין שלום בין חלקי האומה לחלקים גדולים באומות העולם. בכל שיחותינו היה לנו רק ויכוח אחד, וכמובן שהפסדתי בו. הוויכוח היה מה טוב יותר, אופטימיות או תקווה. אני חשבתי שאופטימיות טובה יותר, והוא הסתכל עליי ואמר, אופטימיות היא האמונה שהעולם יהפוך לטוב יותר. התקווה היא האמונה שאם נעבוד מספיק קשה ביחד, נוכל להפוך את העולם למקום טוב יותר. הרב זקס הפך את העולם לטוב יותר, הוא הפך אותי לאדם טוב יותר, קולו יחסר לי וחסר לי, השיחה איתו חסרה לי, יהי זכרו ברוך.
Israel has taken a barren land and made it bloom again. Israel has taken an ancient language, the language of the Bible, and make it speak again. Israel has taken the West's oldest faith and made it young again. Israel has taken a shattered nation and make it live again. Friends, let us not rest until Israel's light shines throughout the world, the world's great symbol of life and hope. Amen. Hashem echad u'shmo echad, echad u'shmo echad.